פנגל. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של אשראי ימית. מה שלומכם היום, עד כמה שאפשר, בעזרת השם, שיהיה לנו יום מקסים וטוב ופורה ומועיל, ובשביל זה אנחנו כאן עם הצוות מורחב, כאשר ברדיו, רדיו כל חי ב-92.8 93 FM, יש לנו את לא אחר מאשר... מוטי קופפר הוא הטכנאי שלנו, וכאן באולפני הידברות בערוץ 97 יש לנו את הבמאי שלנו, עוז כהן. טוב, מה אתה פה על הבוקר פאנגי ראתה? אוקיי, בואו נתחיל להיות רציניים. יקיריי, היום אנחנו רוצים לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, מאתגר, אה, עמוק, שאפשר להרחיב עליו מאוד, אבל מה עושים יקיריי בשעות משבר? כאשר יש משבר, ולצערנו הרב, תרב, פוקדים את עם ישראל משברים מיני מסוגים שונים, וכל אחד מאיתנו גם במיקרו-קוסמוס עובר משברים, פתאום קורה משהו, יקיריי, מה עושים, מה לא עושים. ננסה לראות איך לדחות את השלילי, איך בעזרת השם להפנים את החיובי. נצא עם כמה כלים מעשיים, שלושה במספר, עם איזושהי מסגרת כללית מה לעשות, וכאשר נצלול גם לספר הכוזרי, כאשר מלך כוזר שואל את החכם היהודי, תגיד לי, מי עומד בטופ, מה שנקרא? מי זה החסיד? מה הוא עושה? מה היכולות שלו? ננסה לראות אם אנחנו נוכל להיות כאלה או לא בסוף התוכנית. כל זה בעוד בתוכנית שלפנינו. אז בואו נתחיל. יקיריי, רגעי משבר. מה אנשים עושים כאשר הם חווים משבר? לא על אף אחד מישראל, אתה יודע, פתאום טלפון אחד שמבשר לך איזה בשורה, צוף, וואו, זורק אותך עכשיו לקרשים, ואתה צריך להתמודד. לא על אף אחד מישראל, לא אצלנו, אבל אתה יודע, פתאום איזושהי מחלה, פתאום גירושין, פיטורין, פטירה לצערנו או אפילו לצערנו אפילו לא פטירה, היום כזה גם רצח, כן? וואו, של אנשים קרובים אלינו, מה עושים? מה עושים ברגעים כאלה? אז כמובן שכל אחד יש לו את הדרכים של ההתמודדויות שלו, ניתן איזושהי מסגרת כללית. לאו דווקא כלל לדברים הטרגיים ביותר, אלא יותר לדברים היומיומיים שכל אחד מאיתנו מתמודד. מכיוון שיש לי בעצם שלוש אפשרויות של התמודדות. ואני לוקח כרגע מה... פוק חזי מקעמי, עם הדבר. זאת אומרת, בואו נראה מה העולם עושה ברגעים של משבר, ואז נראה מה כדאי באמת לעשות. אז לצורך העניין, אני פשוט אומר את זה מכיוון שמישהו סביר לי שאתמול שאת, הוא קיבל הודעה, לא נפל מישראל, תוצאות של בדיקה, ו... והוא קיבל את המחלה. קיבל את המחלה, כידוע סרטן, את המחלה הקשה, ואתה יודע, זה, זה פתאום הכל מתבלבל, הכל כאילו, מה, איפה. והוא ואשתו החליטו שמעבר לחיזוק באמונה, מעבר לחיפוש מעשים טובים שהם יעשו, הם והם יעשו, אומר. אני גם התחלתי, אתה יודע, פתאום, בואו נתחיל לאכול דברים בריאים יותר, בואו נתחיל, אתה יודע, לבדוק את המצב הפיזי שלי, אתה יודע, אולי היה לי עומס מדי, וכדומה, אני רוצה לדאוג מה אני מאכיל את עצמי, ומה אני מאכיל את עצמי פיזית, נפשית. ורגשית. בשלושה מישורים, מה אני מאכיל את עצמי ברגעי משבר פיזית, שזה גם חשוב, כי אם אני אוכל שטויות, ואחרי זה אני שונא את עצמי שאכלתי שטויות, ואני מרגיש מגעיל, אז זה לא מועיל לי. וכנ"ל מה אני מח... מה אוכל עכשיו נפשית, אם אני מלכה את עצמי, אם אני אומר מה אני דווקא, ומה אני אעשה, וכדומה, או שאני מלכה את עצמי רגשית, איך שאני נכנס לאיזשהו משבר רגשי, ואני עצבני על כל אחד, וכועס על כולם, ועל עצמי, ו... מה עושים יקירה? אז בדרך כלל יש שלוש גישות מה שהעולם נוהג. גישה אחת, גישה שהיא די, שכזה מיואשת. זה המצב הרע, מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? כאילו ממשיך לחיות את החיים שלו כאילו כלום לא קרה. עכשיו, זה לא שהוא באמת ממשיך את החיים שלו כאילו כלום לא קרה, כי קרה משהו. אז אי אפשר באמת להמשיך את החיים כאילו שום דבר לא קרה, מכיוון שחלק ניכר מהאנרגיה שלנו, מהכוחות שלנו, תישאב לעבר המשבר, לעבר ההתמודדות עם המשבר, ששוב פעם, זה משהו חדש שנכנס למשוואה של החיים שלנו, ובעצם לוקח לנו חלק ניכר מאוד מהיכולת הריכוז שלנו, מהיכולת ההתמודדות הנפשית שלנו, ופתאום גם אנחנו רוצים להמשיך בשגרה הרגילה, פתאום אנחנו לא כל כך מצליחים. אז אנשים בעצם במידה מסוימת, כיכול אומרים, תשמע, אין מה לעשות. אני כאילו, כאשר עבדתי, עבדתי, מה שנקרא. טוב, אז אני אסבול, ובסוף הוא ימות. אז ככה זה החיים, הרב, ככה זה החיים. זו גישה מאוד מאוד פסימית, זה מאוד מאוד פסיבית גם, זאת אומרת, אנחנו לא עושים שום דבר, אלא אולי אנחנו חושבים שאנחנו לא עושים שום דבר, אבל כן ההידרדרות תהיה מהירה יותר, ופה ברור שזה לא דבר רצוי. זה כמו להבדיל, חס ושלום, אדם שמקבל מחלה, וזה, אז הוא לא, לא הולך לטיפולים מצד אחד, לא מתחזק באמונה מצד שני, לא עושה שום דבר, אלא פשוט, זה מה לעשות הרב, אני אתן לזה להידרדר, עד שאלוקים יחליט שהוא לוקח אותי, הוא לוקח אותי. למה? הוא לא ישאל את עצמו איך אני יכול להתחזק מזה, איך אני יכול לגדול מזה, מה השיעור שיש לי פה, אולי זו הזדמנות לשינוי, שינוי חיובי, שהרבה זמן רציתי והרבה זמן דחיתי, לא. הוא לא ישאל את זה, הוא פשוט בעצם במידה מסוימת מרים ידיים ונותן לעצמו להידרדר. אפשרות ראשונה, כמובן שלא רצויה. אפשרות שנייה, גם היא לא רצויה, זה אנשים שמנסים להרדים את הרגשות השליליים שצפים בעקבות המשבר. זאת אומרת, קרה איזשהו משבר. מן הסתם, צפים רגשות שליליים, לא נעימים, של עצבים, של דאגה, של חרדה, של עצבות וכדומה. וכיוון שאנחנו לא אוהבים להרגיש רגשות לא נעימים, הם ינסו להרדים את זה. לא לפתור את זה, לא לקדם את זה, להרדים את זה. איך מרדימים? כי יש כל מיני שיטות שאני לא צריך לתת רעיונות לאנשים, אבל פשוט זה במידה מסוימת בריחה. לא חדר בריחה, לא חדר בריחה, שאתה יודע, אתה אמור, אמור במשהו אתגרי למצוא איזשהו פתרון, בדיוק ההפך. הוא בורח מהמציאות, ובעצם הוא לא פותר אותה, אלא בדרך כלל אפילו מחמיר אותה. ופה אני רוצה להזהיר את כל צופאיי ושומעיי, וגם את עצמי. לפעמים במרגעי משבר, אתה מרגיש, יאללה, אתה מבין? חלאס, אין לי כוח, אני, לא אכפת לי מה אני אוכל, לא אכפת לי מה אני עושה, ואפילו יותר מזה, הם עושים מעשים שליליים. בעקבות מה שקרה. הרי יקיריי, המשבר יעבור. אני אומר לכם, הוא יעבור. וכיוון שהוא יעבור, אנחנו נצטרך לנסוע בתוצאות של המעשים שעשינו בזמן המשבר. ואם ברגעי משבר, שאני מבין פה, זה קשה, אני לא מזלזל לך בקושי, אבל אם אני אעשה שטויות ברגעים האלה, אה, ככה אמרו לי, ככה עשו לי, הוא פיטר אותי, היא עשתה לי ככה, הוא אמר לי ככה, יאללה, ואז אני אעשה מעשים. שיקיריי, יש מחר, מה שנקרא. וגם אם חס ושלום, בואו אם לקחנו את הדוגמה של מחלה חס ושלום, שלא יהיה לאף אחד מאיתנו, ובאמת אדם לא צלח את המחלה, אז אמר לרב, המשבר לא עבר, הוא נפטר. נכון, אבל יש עולם הבא, אנחנו מאמינים בזה, יקיריי. זאת אומרת, אני צריך לסע בתוצאות של המעשים שלי, פה או שם, מה שנקרא. ולכן לנסות להרדים את ההרגשה הלא נעימה. שוב, אם יש אחד שילך לשתות משהו, אחד ילך לצפות במשהו, אחד ילך לעשן משהו, לא משנה מה אפילו, מה הרעיונות, אבל זה בריחה שלא פותרת לי שום דבר, אלא אפילו יותר מזה, תחריף את המצב. כי פתאום בגלל רגיעי משבר, אני לא מצליח לצאת מאיזשהו מערבולת שנכנסתי בעקבות המשבר. אתה יודע אם אתה תדבר עם אנשים שלצערנו הרב מתמודדים עם התמכרויות כלשהן, פעמים רבות, זה התחיל מאיזשהו רגע של משבר, וברגע של המשבר הזה הם צללו עמוק. לכאורה, על פי שיטתם מדי, ולא צריכים לעלות חזרה מהבור, למרות שהמשבר עבר, חלף לו. ולכן, אם אתה רוצה, מה שנקרא, לשתות משהו, אז תשתה שטוב לך, שאתה מאושר, שסיימת סיום מסכת, אין לי בעיה. אבל לא בדיוק ההפך שאתה מרגיע משבר. ולכן הדבר האחרון, והוא החיובי כמובן, וזה מה שאנחנו רוצים לחתור אליו היום בתוכנית שלנו, זה כמו במשל, נקרא לזה, זה הסיפור האמיתי, אבל במשל, כאשר אדם קיבל מחלה פיזית, אז הוא מחליט עכשיו לשפר את התזונה שלו, בסדר? את ההתנהגות שלו, את האמונה שלו וכן הלאה. אז זה מה שאנחנו צריכים לחפש. להיות פרואקטיביים, זה נקרא. פרואקטיביים, פירוש דבר, מצד אחד, לא להכניס דברים שליליים, כי זה יישאר לאחר מכן. ודבר שני, לעשות דברים חיוביים, שיעזרו לנו לצאת מזה מהר יותר. טוב יותר, ואולי הרבה יותר חזקים, כי שוב פעם אני חוזר, היה לנו תוכנית שלמה לדבר הזה של צמיחה פוסט-טראומטית, דווקא מרגעי משבר צמחנו בצורה שלא היינו צומחים בצורה אחרת. אז מה עושים? איך עושים? אה, שלושה דברים בעיקר. נקודה ראשונה. קודם כל, נא להימנע משלוש מילים שלוכלות להרוס לכם את העושר הנוכחי כרגע. שימו לב טוב, שלוש מילים, מה מים לפי דעתכם. שלוש מילים, תנסו לחשוב עליהם, שלוש מילים. אני מנסה לשדר לכם את זה עכשיו בטלפתיה, סתם. אבל ברמה <laughs> שלוש מילים שהולכות להרוס לכם את האושר הנוכחי. אתם יודעים מה הם? אני אגיד לכם. אם רק אז. אז. אתם מכירים את זה? אם רק אז. אם, אז. אם, אז. אם רק עכשיו, אתה מבין, היה לי כך וכך. אם רק היה לי חברות <laughs> הטוב. טוב. הרב, אם רק לא הייתי נופל בזה. <laughs> אם רק אז, שלוש מילים שמחריבות. כל חלקה טובה במציאת אושר במצב הנוכחי. כי אם אני חושב אם רק אז, אני בעצם משליך את העוגן כביכול, את החכה, לאושר שלי, למשהו עתידי, אז ברור שלא יהיה לי טוב עכשיו, כי אם רק אז, אם רק אני אתחתן, אם רק אני אצא במצב הזה, אם רק בעלי היה אומר לי כך וכך, אם רק הייתי יכולה לסלוח לו, לא. אם רק אז... אתם בעצם קוברים את עצמכם, חס ושלום, במצב הנוכחי, כי רק אם אז, ואם אז זה לא יקרה, וגם אם יקרה, מה אני אעשה עד שיקרה? מה, אני, אני... שוב פעם, אני ארדים את ההרגשה לא נעימה? ממש לא. נא להוציא את המילים האלה מהלקסיקון. נא להפך, לנסות ליהנות פה ועכשיו. ממה שיש. ממה שיש אני רוצה ליהנות. ואני אומר לכם שוב פעם, יש לנו יכולות הרבה יותר גדולות ממה שאנחנו חושבים. בפרשת השבוע, עבדי הם. עבדי הם, אומר הפסוק, ואומרת הגמרא, ולא עבדי עבדים. לא עבדים לעבדים, וככה שואל מלך כוזר את החכם היהודי, בואו נקרא לכם את השאלה שלו. הוא שואל אותו כך. אמר כוזרי, ספר לי מעשה החסיד שבכם היום. מה זאת אומרת, ספר לי מעשה החסיד שבכם היום. תן לי את המי שעומד בפסגה. תן לי את השאיפה שלכם, כאילו, אתה יודע, אתה עובד עם עצמך, עובד, נו מה, מה? לאן אתה רוצה להגיע? מי נמצא בעשירון העליון, להבדיל? מי המצליחנים בתחום הרוחני? ואז הוא אומר לו ככה, אמר החבר, זה החכם היהודי, החסיד הוא הנזהר במדינתו, משער, מחלק לכל אנשי התרפם ואת סיפקם, וינהג בהם בצדק, לא יונה אף אחד מהם. כאילו, נותן לו פה הסברים. כאילו על איזה ראש ממשלה פה, ראש עיר, לא יודע מה קורה פה. ולא ייתן יותר מחלקו הראוי לו, וימצאים בעת צורכו עליהם, שומעים לו, ממהרים לענותו בעת קוראו. זאת אומרת שכולם עושים מה שהוא אומר, מה שהוא מצווה עושים. יקראם ויענם, יצווהם ויעשו כמצוותו, ויזהירם ויזהרו. כאילו הוא השולט, שולט על כל המערכת, על כל הנתינים, על כל החילות. אז הכוזרי לא מבין, כאילו... מי זה הבן הזה? מה זה קשור? אמר הכו זרי, על חסיד שאלתי אותך, לא על מושל. מה אתה עושה פה על איזה מושל אחד שהוא, לא יודע, מה? אחראי, שומעים לקולו, מה שהוא אומר עושים? מה זה הדבר הזה? עונה לו החכם היהודי, אמר לו, החבר, החסיד, ומי שהוא מושל. ופה הוא מתחיל להסביר לו רשימה שלמה של דברים. מי שנמצא בקודקוד מה משקל, לא חסיד במושגים שלנו היום. כולם חסידים, כולם צדיקים. הרעיון, מי שנמצא בעשירון העליון ביהדות, זה מושל. מה זאת אומרת מושל? לא מושל הכי על עיר, אלא כמו שאומרה הפסוק, הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. מי שיהיה מושל ברוחו, מי שידע למשול על הרגשות שלו, על התאוות שלו, על המאוויים שלו, על הרצונות שלו, על המחשבות שלו, וואו, יש פה הרבה מאוד אתגרים, אבל יקיריי, זה ניתן לעשות על ידי עבודה. כולנו פה על המסלול, מה שנקרא, כולנו יכולים להשתפר, וכולנו נשתפר בעזרת השם, אם נעשה את העבודה הנכונה. איזו עבודה נכונה? בפרט ברגעי משבר. אמרנו, לא נכניס דברים שליליים, לא מועיל, אפילו מסבך אותנו יותר, מדכא אותנו יותר, לא מרדימים את הרגשות השליליים, עושים מעשים חיוביים. מה כן? אוכלים אוכל חיובי. מה הכוונה? קודם כל, אני רוצה לנטרל את האם רק אז. לא רוצה לשמוע את זה יותר. אני רוצה לחפש את הטוב פה ועכשיו. בואו נגדיר את זה כדבר שני, ליהנות מהמוזיקה של החיים. תקשיבו, אנחנו בספירת העומר, אז אתה יודע, זה לא הזמן לדבר על מוזיקה כביכול. אבל תנסו לדמיין, אני אשתף אתכם. אני, אני אף פעם לא הייתי באיזה מופע. לא זכור לי לפחות, אולי פה יש שם איזה נופשים, שהיו מופעים כאלה קטנים, אבל לא הייתי באיזה מופע, וואה, אתה מבין? גם כי לא היה לי מישהו שאתה יודע, ממש אהבתי, או אתה יודע, אני לא בסוגיה הזאת כל כך, אבל אני כן יכול לדמיין. סיפר לי פשוט מישהו בהרצאה, שהיה עכשיו באיזה מופע, לא יודע מה, לא משנה, איזה להקה שנמצאת בארץ, הוא אומר לי, פאנגר, אתה צריך להבין, כשיש מופע, אומר לי, אתה שוכח מהכל. כאילו, אתה יודע, אתה באת עם צרות, עם בלאגן, עם משברים, כיוון שזה להקה שאתה אוהב, או זמר שאתה אוהב, לא משנה מה, כיוון שהוא שר שירים שאתה אוהב כרגע, כאילו כל העולם מתבטל. <ספק> כי אתה נשאב לתוך השירים, לתוך המנגינה, לתוך האווירה, שכל הבעיות שלך באותו רגע נעלמות. זה לא שהן באמת נעלמות, הסתיים המופע, אתה חוזר לכל הבעיות בדיוק כמו שהן היו. אבל כן אתה מצליח להתנתק ברגעים האלה של המופע. אוקיי, כמובן שלא צריך למופע כדי להבין את זה, אנחנו יצאנו ידי חובה כרגע. אבל הבעיה היא שגם בחיים יש מוזיקה, יש מנגינה של החיים. אך בניגוד למופע... ששם יש הגברה, תאורה, דברים שמושכים לך את מאוד תשומת הלב, והמוזיקה רועשת, ולכן אתה נשאב לתוכה. המוזיקה של החיים היא הרבה יותר שקטה, היא הרבה יותר פנימית. היא מתנגנת כל הזמן. וכיוון שהיא מתנגנת כל הזמן, לפעמים אתה לא מצליח לשמוע אותה. כי אתה כל כך עסוק ברעש חיצוני, או רעש פנימי שלך, שאתה לא מצליח לשמוע אותה. שאתה לא עוצר לרגע להתבונן, מה אני מקשיב, מה אני יכול לשמוע סביבי. וכשאתה תגלה את זה, בפרט ברגעי משבר, החיים יכולים להשתנות. איך מגלים את זה ואיך לא? כל זה בעוד אחרי הפסקה קצרה וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום אנחנו לומדים כיצד, אה, מה לעשות ברגעי משבר. שלצערנו הרב, יש משבר, לא רק משבר קואלציוני, שיר רצון שאתה יודע, יתקדם זריז, אנחנו רוצים פה לראות תוצאות טובות. גם בחיים של כל אחד מאיתנו ישנם משברים, מוקדם, מאוחר. פתאום קורה, אפילו סתם, אתה יודע, רצית מה שלא הלך לך. אמרנו לי שיש שלוש אפשרויות תגובה לאנשים, כאשר האפשרות הראשונה, ממשיכים את חייהם כרגיל, אבל זה לא בדיוק שאפשר להמשיך את החיים כרגיל, כי המשבר שואב הרבה מאוד אנרגיה, ואז הפעילות היומיומית שלי הולכת ודועכת. ואני בעצם כביכול הרמתי ידיים, לא עושה שום דבר בנידון, וזה ילך וידרדר עד שלצערנו הרב, חס ושלום, אני יכול להפסיד דברים מאוד יקרים. במקרה של משהו פיזי, אפילו את החיים אולי, אז כמו שאם אדם חס ושלום קיבל מחלה פיזית, הוא יתחיל לדאוג, יהי רצון כמובן, לאוכל טוב יותר, לבדוק את הדרכי חיים שלו, וכן הלאה וכן הלאה, כדי שיוכל להיטיב עם עצמו באותה מידה במצבים רגשיים. חייבים לבדוק מה אנחנו מאכילים את עצמנו. ולכן הדבר השני, אמרנו, התגובה השנייה של ניסיון הרדמות כזאת, ניסיון של הרדמה מקומית, כי זה לא באמת אפשר להרדים את הבעיה, הבעיה חיה בועטת, מה שגם מבפנים או גם בחוץ, אז מנסים להרדים את זה עם כל מיני שטויות, סליחה על ההגדרה, שאתם יודעים שזה שטויות. ואתה יודע שזה לא עוזר לך באמת. זה כמו איזושהי אכילה כזו של שטויות שאני אוכל כי אני עצבני, או שאני עייף, או שאני מתוסכל, ואחרי זה אני מתוסכל עוד יותר למה אכלתי את השטויות האלה. בלי רצון שזה רק יהיה הבעיה של האוכל, אבל לפעמים יש מעשים הרבה יותר גרועים, שאחרי זה אמרנו צריכים לסע בתוצאות. ולכן הדבר הטוב יותר לעשות זה משהו פרואקטיבי. אמרנו פרואקטיבי, לא להכניס דברים שליליים, לא להגביר את המשבר יותר ממה שהוא. מצד אחד... מצד שני, בואו נחפש איך להיטיב. בואו נחשוב מה יעשה לך טוב. לך לשיעור תורה, צא מהבית. לך תעשה קצת פעילות ספורטיבית. תעשה מקלחת, תשתוף את הפנים. בואו תלך קצת לטבע. יש דברים שאפשר לעשות על מנת לשפר את המצב. רק אני לא רוצה לשמוע ממנו שלוש מילים. אם רק, אז. זאת אומרת, אם רק היה לי, יהיה לי, וכן הלאה. חבל, עשי לי טעות הרב, עשי לי טעות. אם לא הייתי מתחתן עם... אם... לא משנה, אני לא רוצה לדבר על זה פה ברדיו הרב, לא משנה. <laughs> ואתה נותן לעצמך הרגשה, או שאת נותן לעצמך הרגשה שהמצב כרגע הוא אבוד, ואם רק אז אני יכול להיות מאושר, אני יכול לצאת מהבעיה שלי, ופה אתם בעצם, נקרא לזה, מוצאים את האוויר מהגלגלים שיכולים לקדם אותנו ולהוציא אותנו מהבוט שאנחנו נמצאים בו כרגע, ולכן... פה ועכשיו, בואו נלמד להקשיב למוזיקת החיים, אמרנו. ומוזיקת החיים היא לא כמו מופע עכשיו בפארק הירקון או לא קיסריה, שאתה יודע, יש הרבה מאוד אמצעים למשוך עצמו את ליבנו, ואז אנחנו באמת שוכחים מהמשברים שלנו, שוכחים מדברים, אבל לא באמת שוכחים, כי זה מחכה לך. ממש, כאילו, הרי נמוכן מזומן, רק שתצא מהמופע, אני קופץ עליך. אז אנחנו צריכים למצוא את הפתרון בחיים עצמם. לא על ידי, שוב פעם, איזה משהו אטרקטיבי, זמני, שלא פותר לי את הבעיות. אני רוצה ללמוד להקשיב למנגינת החיים. ומנגינת החיים היא מקסימה. בורא עולם ברא לנו עולם מדהים, יפהפה, מקסים. רק צריך לשים את תשומת הלב ולהקשיב לו. ולכן הרעיון הוא שבניגוד ל... מוזיקה רועשת, או שירים שאתה אוהב, שמרגשים אותך, ועם ווליום ותאורה אתה נכנס לעולם. ששוב, בכוונה אני אדבר על זה לפחות העומר, כי זה נורא רלוונטי, לא רלוונטי, אז אף אחד לא ילך עכשיו לשמוע. אבל הרעיון הוא, בוא נשמע את המוזיקה השקטה. את ה... כביכול, המוזיקת רקע, שרק אם תוכל לעצום שנייה את העיניים, כביכול, ולהקשים מבפנים, אתה תכיר בה. ואני רוצה שתפתח את העיניים, הכוונה היא, תראה את הצמחים שיש סביבך, תראה את השמיים הכחולים, את השמש, הזרוחת, אחת, את המים שאתה יכול לשטוף את הידיים ואת הפנים, את הכרית שאתה שם עליה, את הראש, שאתה הולך לנוח עכשיו, או אפילו הכורסה שאתה יושב עליה ברכב שלך עכשיו. תנסה להרגיש את הצלילים השקטים האלה, הנחמדים האלה, שגם אדם חס ושלום בבית חולים יכול למצוא את המנגינה הזאת במשהו טוב שיש לו שמה. אתמול מסעתי הרצאה ודש לכל החבר'ה במעשיהו, מה שנקרא. הייתי בהרצאה במעשיהו. גם, לא משנה איפה אתה נמצא, הוא יכול למצוא משהו שיחיה אותו. משהו שייתן לו את המוזיקה הזאת, קצת להרים את עצמו מתוך המשבר שהוא נמצא. ויש משברים. ולכן הדבר השלישי והחשוב ביותר, טכניקה מאוד מעניינת, שאם נאמץ אותה, נוכל לא רק לצאת ממשברים, גם להתקדם בחיים. כי יש הרבה דברים שאנחנו דוחים, שאנחנו צריכים לעשות, לא משנה מה, אם כן, כדי לטפל במשבר, או סתם, יש דברים שאני צריך לעשות, ואין לי כוח, הרב, אין לי כוח. ואני דוחה את זה, ואני מחכה שזה יסתדר מאליו, וזה לא מסתדר, ורק, אתה יודע, מצטברים לי עוד דברים ועוד דברים. הרב, מה אני עושה? אז יש מושג שנקרא temptation bundling. מה זה temptation bundling? נקרא לזה חיבור של שני דברים. של משהו שאני צריך לבין משהו שאני רוצה. משהו שהוא קשה למשהו כיפי. מה זאת אומרת? טכניקה מאוד מעניינת, שבעצם אנשים שצריכים לעשות משהו, למשל אפילו סתם לנקות את הבית. הנה, אנחנו מתקרבים לשבת, ונצטרך עכשיו לשטוף את הבית, או לבשל לשבת, ולפעמים לא בא לי הרב, אין לי כוח, היא אומרת לי, נמאס לי עוד פעם שבת, עוד פעם. אין לי כוח. יופי. מה עושים במצב כזה? מה קורה שיש משהו שאני צריך לעשות? שוב, במקרה של, לא לאף אחד מישראל, שלא יהיה אף פעם, אבל אמר לי מישהו צריך לעבור טיפולים כימותרפיים. לא כיף בעליל, מה שנקרא, זה מה אני אעשה? זה שאני צריך. שימו לב טוב. לחבר משהו שאני צריך, שאני חייב, משהו קשה, עם משהו שאני רוצה. משהו קל, משהו כיפי. למשל, ניסוי שעשו בארצות הברית, סטודנטים שבעצם היו צריכים קצת להתאמן בך פיזית, בחדר כושר, והם לא הצליחו להתמיד, הם הלכו פעמיים, שלוש, להתראות. ואז אמרו להם, יש משהו שאתם אוהבים, למשל, לשמוע איזשהו אודיובוק. אודיובוק, הכוונה היא ספר שמקריאים אותו, היום זה מאוד ידוע, פודקאסטים וכדומה. יש משהו שאתם אוהבים לשמוע? הם אמרו, כן, אני אוהב לשמוע את הפודקאסט הזה, אני אוהב לשמוע את התוכנית הזאת. אמרו <אמור> יפה, אנחנו לא מרשים לכם, כמובן לצורך הניסוי, לא מרשים לכם לשמוע את הפודקאסט הזה, את השירים האלה, את הדברים האלה, רק בחדר כושר. זאת אומרת, יש משהו שאני צריך לעשות, במקרה שלהם חדר כושר לצורך העניין, והם צירפו את זה, חיברו את זה עם משהו כיפי, לשמוע איזשהו ספר אה, אה, אודיו, או לשמוע איזה פודקאסט, או איזה הרצאה, או איזשהו שיעור, או מוזיקה. אתה יכול לשמוע את המוזיקה הזאת רק בחדר כושר. ואז מה שקורה, אני משלב בעצם משהו שאני צריך, הולך לחדר כושר במצב שלהם, עם משהו שאני נהנה. ואז נהיה לי כיף גם הדבר שאני צריך, או לפחות פחות קשה, זה יעזור לי להתמודד. למשל, אם אדם נמצא במצב של משבר, והוא צריך לעשות דברים כדי לצאת מהמשבר הזה. תשתף את הדברים שאתה צריך לעשות עם משהו כיפי. זה יכול להיות מוזיקה, זה יכול להיות אולי תעשה את הדברים האלה באיזשהו מקום בטבע. זה יעזור לך. אולי תבטיח לעצמך שאם אתה עושה את זה, אתה הולך אחרי זה לאיזשהו מקום, קונה לעצמך פחית, לא יודע מה. בסדר, בלי לעשות פרסומת, היום זה עולה הרבה כסף, לא יודע, משהו שבא לך, משהו שכיף לך. אם אתה משלים את המשימה הזאת, אתה טק, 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 טק. זאת אומרת, אם אתה מש... מסיים את הפרק ביבומס, מה שנקרא, ביבמות, אתה עושה לעצמך ארוחה על האש, אחי, על האש, מה אכפת לך? מה, רק סיום מסכת? אפשר גם סיום פרק. תשלב משהו שאתה צריך. עם משהו שאתה רוצה. וברגע שאני משלב את השני הדברים האלה, או לא מאפשר לעצמי משהו אחר, אני זוכר שאני, היה לי פעם אחרת שאמרתי שאני, עד שאני לא מסיים דף היומי, אני לא שותה כוס קפה, כי נגיד אני אוהב לשמר, לא לשנות כוס קפה, אז אני משלב, אתה רוצה כוס קפה? אין בעיה, תלמד דף היומי ותשתה כוס קפה. או כל אחד מאיתנו יחליט משהו שהוא רוצה עם משהו שהוא צריך, יחבר בין השניים, והדברים ייראו אחרת. זה נכון לגבי הרבה הרבה מאוד דברים שאנחנו צריכים לעשות. אז לצורך העניין, אם אתה צריך לעשות את פעילות ספורטיבית, קח את אשתך, תעשו הליכה ביחד, תדברו בדרך. אתה צריך לעשות, לא יודע מה, אתה צריך לשבת ללמוד ואתה לא רוצה, תבטיח עצמך, שאם אתה יושב לומד, אתה אחרי זה עושה לעצמך כוס משקל. לא אכפת לי מה, אני משאיר את זה לכם. אבל הרעיון הוא לחבר בין מה שאני צריך לבין מה שאני רוצה. סיכום קצר, דיברנו שיש משברים לאדם, ואין... בן אדם ללא משברים. אנחנו מדברים עכשיו על באמת תקופה מאתגרת שעם ישראל עובר, וכל יום יש לך אתגר שונה, ואנחנו לא יודעים מה יהיה ואיך יהיה. אנחנו צריכים תמיד לזכור להישאר מאוזנים. כל הזמן להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא. יש מישהו שמנהל פה את העניינים. רק לפני פחות, כמה זמן כבר עבר? פחות מחודש. היה פסח, נכון? נהדר, אז הנקודה שאמרנו בליל הסדר, שכל דבר יש לו סדר, נכון? כולנו היינו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה, כולה. עכשיו אנחנו מגיעים בעצם לזמן המבחן. וחז"ל אומרים שיש לנו את ספירת העומר, שספירת העומר היא בעצם חולשת על פני שלושה חודשים. זה התחיל עם חודש ניסן, שהמזל שלו היה מזל טלה, משהו קטן, משהו שנגרר. הרי טלה, לא אישיות כביכול בפני עצמו, יש עדר, יש איזה מוביל העדר, הרועה, או כבש אחד דומיננטי שהולך בראש, אז הכבש הוא מאוד מאוד שפוט של מה שקורה. ולכן אנחנו, גם אנחנו נגררנו, נגררים אחרי השטויות שלנו, אחרי התאוות שלנו. כמו שאמר הכוזרי, החסיד הוא המושל, ואז אנחנו גדלים, הגענו עכשיו לחודש אייר, זה מזל שור. פתאום, אחי, כבר לא. יש לי את האישיות שלי. אני לא נסחף, אני לא נגרר, בא לי אני הולך, לא בא לי אני לא הולך. אפשר, אתה מבין? נהדר. אבל גם זו לא המטרה. המטרה היא הרי להגיע לחג שבועות, כאשר נגיע לחודש סיוון, כידוע, המזל של חודש סיוון, מזל תאומים. תהיה בן אדם. וכשמדברים על בן אדם, בן אדם אנחנו מצפים ממנו שידע לשלוט, אני אומר את זה לעצמי, לשלוט על עצמי, לשלוט על, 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 על הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אבל דיברנו על מנגינת החיים. אם אתם רוצים להקשיב למנגינת החיים, ליהנות ממנה, אתם צריכים להיפטר מדבר אחד, שהוא המרכיב האחרון ברגעי משבר. די עם הביקורתיות. די עם השיפוטיות. אתה לא יכול ליהנות ממוזיקה. תאר לך אפילו במופע, נלך על האקסטרים, אדם נשאר באיזה מופע של זמר, שהוא אוהב, לא יודע מה, וכן הלאה. ומישהו לוחש לא לו באוזן, איך הוא מנגן שם, אבל לא יפה. תראה את ההוא עם הכינורות, תת <תראית> רמה. <תראית> תקשיב, אתה מפריע לי להקשיב, אתה מוכן לזוז מפה? בסדר, נכון? תסכימו איתי, אם יש לנו קולות כל הזמן ביקורתיים. הוא לא בסדר, הם לא בסדר, אני לא בסדר, אתה לא בסדר. אני לא יכול לשמוע כלום, לא יכול לשמוע כלום, כי כל הזמן יש קולות רקע. די עם הביקורתיות. בואו ניתן לעצמנו לקבל את מה שיש, בואו ניתן לעצמנו לאהוב את מה שיש. מתפללים לעתיד טוב יותר, ציפית לישועה. לי זו אחת השאלות שישאלו אותנו. אבל בינתיים, אני לא רוצה להחריף את המשבר. זה בעצם כמו שאדם לצורך העניין נוסע עם הרכב שלו, ומתחפר בחול. נגיד, יש הוא כמו... מתחפר בחול, נסע על זה דיונה, מתחפר. אם הוא ינסה בכוח, ער, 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 ער", למה זה קורה לי? לא, תן, ייתן מכות באוטו, יצפצף, כאילו, מה, זה יוציא, יוציא אותך מהבוץ? זה יוציא אותך מה, מהחפירה הזאת? אתה רק מתחפר יותר. ויותר. סטן, איך, יש כזה שיר, לא? שים את הראש על דיונה, אי, כזה דיון ה... בקיצור, הנקודה העיקרית <laughs> היא, אני לא רוצה לריב עם מה שיש. אז בואו נסכם את מה שדיברנו. דבר ראשון, אני לא רוצה לשמוע את שלושת המילים, אם רק, אז אני רוצה ליהנות ממה שיש פה ועכשיו. ללמוד להקשיב למנגינת החיים. מנגינת החיים היא סביבנו. תהנה מהשמש שזורחת מהשמיים הכחולים, מהפרחים שסביבך, מהאוויר שאתה נושם, מהמים שאתה יכול... תחשוב מהמים שאתה שותה, מהפרי שאתה אוכל, מהצבעים של הפרי. אני אומר בכוונה, כאילו קים עשה את זה ב-fine tuning, זה נקרא. אתה יודע, איזון מאוד מאוד עדין, שרק מי שישים לב, הוא יוכל להקשיב לזה. רק היתרון של זה על פני איזה מופע, שבסוף המופע אתה חוזר באותו מצב, המקרה הטוב שנכנסת אליו, ואפילו אתה חוזר לכל הדיכאון וכל הדברים. את המוזיקה הזאת אתה יכול לשמוע בכל זמן, בכל מקום, ובעיקר, בכל מצב. לא משנה איפה אתה נמצא, זה יכול להרים אותך, זה יכול לתת לך טיפה איזשהו אור בקצה המנהרה, ואם אתם לא מוצאים אור בקצה המנהרה, תמצאו את האור בתוך עצמכם. לכן אמרנו להפסיק את האים רק אז, להקשיב למנגנת החיים, ואם אתם רוצים לעשות דברים שאתם צריכים לעשות, אבל אין לכם כוח לעשות, או לא בא לכם לעשות, צרפו את הדבר הזה למשהו... כיפי, נחמד, ואז יעזור לכם לעשות מה שצריך, ובסופו של דבר, אם נמשיך לעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות, עם משהו שאנחנו רוצים לעשות, פתאום נראה שגם מה שאנחנו צריכים לעשות הפך להיות כיפי, נחמד, ואולי אפילו מה שאנחנו רוצים לעשות. עד כאן להיום, ולכן, לסיכום, בסוף השבוע, אנחנו רוצים רק להודיע, לזכור, אנחנו מתחילים ביום שני הבא, את הקורס של ה... FHT, נקרא זה מתקדמים, או שיעור קבוע, מפגש קבוע לכל מי שהיה איתנו בסדנאות עד היום, ורוצה שיעור לבוא, להתחזק, ללמוד דברים נוספים, לתרגל דברים שלמדנו, שלא נאבד את הדברים שקיבלנו, כדי שנוכל להתאמן ולגדול, כי זה לא איזשהו הזרקה חד פעמית, ומפה נוסעים, זה כמו רכב שצריך לתדלק, צריך לתדלק, תדלק, תדלק ואז החיים ישתפרו. אז מי שרוצה איתנו, להיות איתנו בימי שני, גם בפרונטלי, גם דיגיטלי. אז מוזמן זה רק לבוגרי, כל אלה שהיו איתנו בסדנאות עד היום. ומי שמעוניין להצטרף למעגל המשפחה, מה שנקרא, של ה-FHD, ללמוד קורס של 18 מפגשים, חצי שנה עד אחרי החגים. יש לנו קורסים של גברים, נשים בנפרד, שכל אחד יקבל את המיטב ואת המרב. אז אני ממליץ להתקשר לטלפון אחד, שייתן לכם את כל הפרטים. והטלפון הוא, רשמו, 053-4. 3 6 1, 3, 1, 1. אני חוזר, מי שרוצה להצטרף איתנו למסע של אימונים, נקרא לזה כדי לשדרג את החיים של כולנו, מוזמן להתקשר, או לשלוח הודעת וואטסאפ, 053 5 3, 4, 3, 6, 1, 3 1, 1. עד כאן רז"ל יחודה להיום. בינתיים, תהיו חזקים, תאהבו את מה שיש. תקבלו את מה שיש, ותפללו לבורא עולם, שישמור על כל עם ישראל, בכל אתר ואתר, תרתי משמע. ויהי רצון שהקדוש בר ימלא את כל מי שבא לנו לטובה, לך רפואה שלמה. וכל הפצועים אה, ינחם את כל משפחות הנרצחים, ויאמר לצרותינו, די. ויהי רצון, שנזכה עוד היום לביאת משרצת כנו, במירה ומנוע מהם. תודה רבה למוטי קופר הטכנאי, עוז כהן פועל הדיגיטל. נתראה משתמע בתוכנית הבאה, כל טוב ולהתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי עם מזרחי יעקב. מזרחי יעקב שירת במשמר הגבול, מלחמת שלום הגליל, אתה יודע, חייל, בחור צעיר שנכנס לתוך מלחמה, עובר, לא דבר אחד, לא שניים, עובר הרבה משברים, הרבה אתגרים, שהוא לא דמיין בכלל שהוא ייכנס. ארבעים שנה הוא לא דיבר. אתה יודע, הוא שמר את זה בפנים, את כל מה שהוא עובר. עד שחבר מה, בעצם ממליץ לו, תקשיב, יעקב, יש לך כספת בפה. יש לך יהלומים, יש לך דברים שאתה יכול לחזק את הדור הצעיר. דבר. אולי מילה אחת, אולי לשנות חיים של אנשים אחרים. בוא נשמע את זמנו ונשמע את הסיפור שלו. בוקר טוב, יעקב, מה שלומך? בוקר טוב. בוקר טוב לצופים. ספר לי קצת על יעקב. כן, לפני זה להגיד תודה רבה לברור העולם שאני פה, שאתה לי במה, שהרבה שנים לא דיברתי, שמרתי את זה פה. וואו, מה שמרת בפנים, מה קרה? הלם קרב זה דבר פצע שלא רואים אותו, זה לא כשנשבר לך היד, אתה עושה ניתוח, אתה הולך עם גבס, אתה הולך... זה פצע פנימי mm -hmm. שלצערנו, הממשלה שלנו, לא משנה איזה מפלגה, זה לא קשור למפלגה, הממשלה שלנו היא לא מבחינה בפצע, בכואב. Mm -hmm. היא יודעת, אתה רואה בן אדם בריא, אוכל, נוהג, שוטה, הוא מתפקד, אבל בפנים יש פצע, okay. שהעין לא רואה, הלב לא כואב. מאיפה זה התחיל? איפה, איפה התחיל הפצע הזה? התגייסתי למשמר הגבול בשנת 81. Mm -hmm. זה היה באוקטובר ואיך שהתגייסתי לפני זה לצבא היה רצח של הנשיא סאדאת mm -hmm. זה היה לפני חג כיפור okay. ולראה כמה זמן התגייסתי למשמר הגבול וכשהתגייסתי למשמר הגבול איך שהתגייסתי קצת מדהים, היה טרוריסט בהר הבית ש... ריסה שמה, וקיבלתי אבל פה בראש, אמרו לי ברוכים ארבעים למשמר הגבול. מבית חורון, היינו לירושלים. ואחרי זה חצי שנה עשינו תאונות של חמישה חודשים, שישה חודשים, שיימנו את התאונות, התחיל שלום הגליל, איך שסיימנו כמה ימים, היה דיון בכנסת להכניס אותנו, לא להכניס אותנו את זה, כי זה מחילה. ללבנון. ובסוף החליטו שכן יכניסו אותנו, אחרי כמה חודשים היינו שם, טירונים, לא מבינים, היינו בסך הכל ילדים ששמנו פתאום מדים ועוד לא היה לנו זקן אפילו. <laughs> ואתה אתה נכנס לעיריות ולבלאגן. כזה אחרי כמה חודשים שירתי במשמר הגבול בבניין בצור, יושבי על גבי שחוף. <laughs> וחברים שלי אמרו לי, בואו יעקב, בוא בואו נ... כל החבר'ה שלנו, בואו נשתה, בואו נעשה ערב. אחרי הפעילות, המבצעית שאנחנו עוברים קשה שם... זאת אומרת, אתה נמצא בצור בלבנון עצמם. כן, כן, בצור <muching> לבנון. <muching> ובממשל הבניין, בממשל זה היה, <muching> נקרא. חבר'ה חבר שלי, התאספנו חברים, אתה יודע, ישבנו, <muching> שתינו קצת, יין, פטישים. <muching> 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 וזהו, הם הלכו לעבודה, אני חזרתי לישרון, כי יש משמרות. החבר'ה שלנו של המשמרת לילה הערו אותנו. ואתה יודע, עושים לנו קפה, נתראות, שלום, שלום, אני בא, יוצא מהבניין, בין אחרונים מהבניין, בניין בית סור. ואיך שאני יוצא מהבניין, חבר שלי אומר לי, לא היה ש"ג, בכניסה לבניין יש, אתה יודע, נגמ"ש שעומד שם, זה היה ש"ג. אומר לי, יעקב, תעשה טוב, תביא לי בנות, אני אחשב איתך את לא הספקתי. מה תביא לי? תביא לי מה? תביא לי בנות. זה היה סיפור מוכר. מהבניין עצמו? כן, כן. אז חזרתי בחזרה לבניין, לפני שנוצא לסיור. ואיך שאני כאילו הולך, חוזר בחזרה, נותן אותה את ויוצא לסיור, אני מרגיש פיצוץ אטום. 73 איש מתו למול העיניים. וואו, וואו. מה, הפציצו את הבניין? כן, זה היה פציצה נצרה. הבניין התפוצץ פנימי. וואו, וואו. בן כמה היית אז? הייתי בן 19. מה עושים ברגעים כאלה? אין, הייתי לבד, רק אני וה' יתברך. זאת אומרת, כל החברים נהרגו? אין, זהו, אין. אין כל החברים נהרגו. Mm -hmm. אבידן כלפי בלימה. Okay. ו-73', והחברים שהיו אותי, כמה דקות שהעירו אותי למשמרת, שהם באו במשמרת לילה, okay. אני חושב לשק okay. שינה, אתה רואה אותם, צרור, אתה רואה ידיים זרוקים, רגליים. אתה oh. לבד. Wow. 20 דקות הייתי לבד, מכונות טובות, לא אכפת להם, הלבנונים. So. התחלתי לראות, פתאום בא לי אוטו עם זוג, וילדה מצאתי בין הכיסאות. אבל באתי, עצרתי את הנשק. לא רציתי לפגע בילדה. זה היה סיפור. ואחרי זה אמרו לי, זהו, אתה לא יכול להיכנס לבנות. ונלחמתי, וכן נכנסתי. בנינו פלוגה חדשה. ומה מצליח... למה אמרו לך שאתה לא הולך להיכנס? כי עברנו את החזקה. לראות רגליים, ידיים, אנשים עם חול שרופים, ואנשים היו שם כמה ימים ב... כבר בנייהם פצועים. לא מזמן פגשתי בן של חבר שבמקרה פגשתי אותו, לפני כמה ימים. כשסיפרת את הסיפור, אז הוא אומר לי, מה אתה אומר? אבא שלי גם היה שאמר לי את השם, עשרות עמלו לי. הוא אומר לי, תלך לאן אבא שלי? הוא נפלאת חמש חודשים. והבת שלו נלחמת שיכירו בנו, כי לא מכירים בנו. כי המדינה לא יודעת את הפצע, היא לא רואה את הפצע, היא, לא, היא לא רואה גבס, היא לא רואה ניתוחים, אז היא לא, לא כואב לה, זה, mm -hmm. זה הכל mm -hmm. בסדר. Wow. ואחרי זה הקמנו פלוגה חדשה, ועוד פעם נכנסנו לבניין, mm -hmm. נכנסנו לבניין חדש, ואיך שנמצא הביתה, מכונית תופק, משאי תופק, נכנס בבניין עוד ושלוש פעמים, עוד פעם. Wow. פעם שנייה בבניין בית wow. ועוד פעם, טרומות, ועוד פעם זה, ועוד פעם. איך מתמודדים עם דבר כזה? אתה יודע. קשה מאוד. היה לי... עמוס כרמלי כתב טלוויזיה, שהיה צמוד אליי, באמת. כשעשה לי תוכנית טלוויזיה, אז הוא היה צמוד אליי. תמיד אמרו לו, למה אתה צמוד? אמרו, איפה שיש את יעקב, תמיד יש אקשן. איפה שאין... אם הוא יוצא הביתה, אני יוצא, אני הולך הביתה. אוקיי. אז עמוס כרמלי באמת עזר לי הרבה בחיים. מה, מה הוא עזר? לא יודע, ברעיונות, בכל זה, והמפקדים שלי תמכו בי. ועוד פעם לא רצו להיכנס, כן להיכנס, ותמיד היה ויכוחים, להיכנס, לא להיכנס, ותמיד הייתי נכנס, נלחם. אמרתי, כל שהחברים שלי פה, אני פה. רק בענוקה יצא אותי. וואו. והאם אתה לקחת את הקושי הזה? לקחתי את זה מאוד... לא, לא. אני לא לקחתי את זה בקלות. מאוד מאוד קשה, היה לי הזוהים, חלומות בלילה. יש לי חדר של 30 איש, שכל יום חדר, אחד נעלם, אחד נעלם, הרוגים, עם תגלויות מחבלים. וחבר שלי, מאיר, כשעברנו לצידון אחרי זה, אחרי שתי הפיגורים הקשים האלה, הנוראים, עברנו, היה לי מושב גורן, חבר שלי נהרג לי בידיים, יצאנו מצידון לזהרני, תקפו אותנו מחבלים, נהרג לי בידיים ואני ממש, התחלתי להירסס, והיו לי עוד הרבה פיגורים, בגלל הזמן. אתה יודע, בן אדם אחד עם כל כך הרבה דברים שהוא עובר, איך מישהו... השם אוהב אותך, אתה מרגיש שיש לך שם שאוהב אותך, שהוא תומך בך. וגם כשאתה למטה, ואני הייתי במשפחה מאוד חילונית, מאוד חילונית, מאוד... אתה חוזר בתשובה? והלי, אני ממש כן, חוזר בתשובה, ואני תמיד רציתי, כשהייתי עד קטן, החברים שלי הלכו לבית הכנסת, ואני הייתי מקנא, mm -hmm. והייתי מסתכל על אנשי שעושה כביסה וזה, והייתי אומר, למה אני לא כזה? וואו. Wow. אני תמיד, באמת, אני רציתי, תמיד אהבתי את הזה. Mm -hmm. והיה לי חבר שהייתי הולך כל שבת לעשות איתו קידוש. כל שבת הייתי עושה את זה. Wow. יום אחד איחרתי, היא חיכתה. Wow. היא אמרה, לא, יעקב, אני לא מוותרת, אז מתי חזרת בתשובה? מתי חזרת בתשובה? את האמת שכל פעם ניסיתי, עד שפתחנו את שאגד הרי בטירת הכרמל, בהשגרה של כפיר עובדיה ורמל מגור, שהוא ראה כספת שפתח להתאפל, אתה ניתן ברכות להיות פה היום, כי בזכותם אני פה. וואו. הרי, זה התחלנו במקלט, כמה חברים, הקמנו קבוצה, וכל אחד נתן משלו, אחד ויתר על האוטו, אחד ויתר על זה, כל מיני דברים. והקמנו בידיים שאין את השאגה, היום אנחנו כבר בניין בו היום ברוך השם. של מה? של הרצאות? של שיעורי תורה? אנחנו, הכל זה ממש, זה מה שאני מזמין אתכם לראות מי שרוצה, זה ממש תעשייה של תורה. ישיבה? זה ישיבה ממש, יש לנו ילדים שמתחזקים, ילדים בגיל 13 יש להם את הניצוץ של הקדושה, בית חילוני. ואני פה תומך בהם, אני עובד בזה כבר כמעט 12 שנה, לוקח את הטיולים בין הזמנים, יפה. לוקח אותם, יש בעיות, מתקשרים אליי, יעקב, יש לי בעיה כזאת כזאת, תבואי אליי, אני מקבל, שבת עושים אצלי קידוש, מראה להם איך עושים קידוש, כי שם אני אומר להם, את זה שחזרת בתשובה אתה לא רב, ההורים <עורף עורף> שלך קנו את הבית, לקחו משכנת, אתה לא יכול להגיד להם, תראו טלוויזיה, לא, אתה רצית לחזור בתשובה עד שגם הבנות שלי, <עורף> שיהיו בריאות. אני לא החזרתי אותם בתשובה, אני לא שינתי את החיים, אני רוצה לחזור. קודם כל שאני אחזור בתשובה, אחרי זה אני אחזור על להחזיר החיים. כי אנחנו רק חוזרים בתשובה, אנחנו 15 שנה בתשובה, אנחנו חוזרים. לא חזרנו, ברגע שחזרנו, סיימנו שסיימנו את העבודה, צריך להחזיר את רשותנו להשביע דברנו. כמו העבודה ש... כן, בעזרת. אז לי, יעקב, איך באמת... תן כזה... זה מאוד קשה, אני... שמתמודדים קשיים... זהו, אני... כן. אני פה באמת בשביל השנתיים האחרונות, מה שקורה, שאתה רואה, אין לי קרב שלא מבינים אותה, ואין להם סבלנות להמתנות, ותרוץ לפה, תלך לבוא, תביא לי פתק. באמת, לא כדורים לא יעזור לכם, לא כלום. אז מה, כן? את האמת, לעבוד את השם, באהבה. לקחת משהו קטן, לא חייב להיות זה רב, לא חייב, הנה, כמוני. באמת, לקחת משהו קטן, לעזור לזולת, לאהוב את אחד השני, מתקשרים אליי אברכים בלילה. ואין לי כסף, ומבקשים משהו, הם יודעים, אין לי כסף, באמת, אני, כאשר חבר שתעשה טובה, אני חייב דחוף, דחוף, ואני כבר, אני אומר, השם יעזור לי, ייתן לי להחזיר לו. וואו. והוא לא יודע שהאברך, mm -hmm. שאני צריך לעזור לו, הוא לא יודע שאין לי, אני אומר לו, לא יש לי, בטח שיש לי. ייתן לי יומיים, אני מסדר אותך. Mm -hmm. ואני מסיים, הבנת? ואני, יש לי ילדים שחוזרים בתשובה, שבין הזמן, זו תקופה הכי... שהרבנים שלנו עובדים כל השנה, ו... והזמן הזה קצת בעיה שהם משתעממים, הולכים כל מיני דרכים. אז אני דואג לעשות להם טיולים, עושה להם כל מיני פעילות, על חשבוני באמת. וואו. אז מעבר לעבודת השם, שאתה אומר, זה אחד הדברים ששימח אותך, וזה בעצם מה ששימח אותך. זה שימח אותי, כן. כוח לי לא היה מי שיחזיר אותי בתשובה שהייתי ילד, והייתי דורג, לא הייתה לי את הישיבה הזאת, כמו שאגת אריה, שזה אז היום. היום שבאים אנשים לשאגת אריה להתפלל, וכמו שאני הייתי מזל, לא ידעתי לקרוא בגיל 30, לא י והייתי מזיע והייתי שם מזיק ככה. <laughs> לא ידעתי, או יש חזרה, לא ידעתי חזרה, אז okay. מתי תפטר וצריך לעזור? לה... לא... לא ידעתי, הייתי עושה ככה, הייתי כבר מגיע <laughs> לכל הסידור, <laughs> ואני לא מוצא אותו. <laughs> ושכחתי שצריך להחזיר את הסידור ולהתחיל מההתחלה, כי החזן חוזר. עכשיו mm -hmm. שאני רואה את האנשים האלה עם המבטים, אני כבר קולט, מוביל לו את הסידור בשקט, <laughs> לא לבקש אותו לא אוכל שלום. נותן לו, אני לוקח הנה נו, אני נו, לו ככה, נו, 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 נ אני אשתדל שדל... לשמח את הבריאות כמה שיותר, לעזור להם כמה שיותר. Mm -hmm. אני בעבודה, תמיד בחיוך. שואלים אותי באמת בעבודה. מה אתה עובד? מה? אתה עובד? אני נהג משאית, עובד בתעשייה. וואו, יפה. כן, <laughs> ואתם שואלים אותי בחורים, למה אתה שמח? מה אתה שמח? <laughs> <laughs> אמרתי, <laughs> השם נותן לך, הוא נותן לך חיים, הוא מעיר אותך בריא, נותן לך להזיז את האצבעות, נותן אותך לפרנסה, נותן לך להניח תפילים. וואו. <laughs> בערב מחכים לך בשעה הילדים, קופצים עליך יעקב, יעקב, משחקים אתי <laughs> ש... כדורג זה מאוד מאוד מרגש. יש ילדים שגידלנו אותם, והיום התחתנו, ואברכים, בנו בית שהיום הם מגעילים, היום קעקועים, היום ברוך בן ברות יוסף. מדהים, מדהים. באמת. זה עבודת השם. אני חושב, כל האלומי קרב, באמת, אני מבין אתכם כי אני גם אלום קרב, ואני באמת ארבעים שנה לא דיברתי וסבלתי, והרבה סיוטים יש, נכון. אבל יש להם תגבר. אם יש חבר טוב, תספרו לו. כשאתם יודעים שהוא לא יפגע בכם, שהוא יעזור לכם, תספרו לו. הוא באמת יעזור לכם. זאת אומרת, לדבר על זה, אתה אומר שזה חשוב. דברו עם בלז'נב שבאמת, ולא צבוע, לא אינטרסנט. באמת, אתה יודע, כמו, יש לי רמי אלמגור, שיהיה בריא, שהוא תומר וכפיר עובדיה, שהם הולכים איתי 15 שנה. וואו. כן, שאני פונה אליהם, תמיד, לא אינטרסנט, לא כלום. מה אפשר לעזור? כי אתה עוזר גם לנו. אני לוקח את הילדים שהם מביאים ומשקיעים בהם כל השנה, ואני לוקח אותם דבר, תפתח, חופשי. כספת שרמי פתח לי, זה מתנה. זה שליחים של השם. אם אני אקח עכשיו אותך, עם הניסיון חיים שיש לך, אתה יודע, עם כל ה... יש לי הרבה מוסר גם, אני אתן הייתי להביא מחזיר להביא אותך מוסר. שנייה ליעקב כן. בצבא. איזה ווא? טיפ היית נותן לו? <laughs> שיהיה יותר קל לעבור. את זה. לעבור את מה? את הפציעה? כל מה שהוא עבר שם. טיפ, נפטר בשם, mm -hmm. לא משנה איפה תהיו, mm -hmm. גם כשיש נפילה, עליתם, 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 כי mm -hmm. כל ירידה יש לה גם עלייה. ש... תמיד יש עלייה ויש ירידה, אין דבר כזה שרק היא ירידה. Mm -hmm. ואם השם מוריד אותך, סימן שהוא אוהב אותך, הוא רוצה עכשיו שתתחזק, תיתן רייסט. Mm -hmm. מורידים עם הילוך mm -hmm. ונותנים גז mm -hmm. ועולים באמת למעלה. יפה. באמת. שעקב, אני... יעקב, תודה רבה רבה. תודה רבה. בעזרת ו... ו... השם שנזכה וזה... תאמין וזה... לזכור, כל ירידה היא לא לתמיד, יש בסוף עלייה. לבטוח בהשם, לעשות טוב לאחרים, לדבר על זה. מה, מה יותר מדאגה בלבי שיחנה, אבל צריך למצוא את הבן אדם הנכון מאוד שיקשיב, יהיה שם בשבילך, בלי ביקורתיות ובצורה של אמפתיה להיות איתך שם, לחבק אותך. ותראו מה, מה באמת ילדים, מה שנקרא בני 18, 19, במדינה שלנו עברו. עוברים, אבל יהיה רצון שלא יצטרכו יותר לעבור עם המצב שנזכה לגאולה שלמה יעקב, תודה רבה שהיית איתנו, שיש לי משכן, ובשרות טובות נמשיך בשאגת אריה, בטירת הכרמל, לזכרות הערבים שם, אם אתם נמצאים באזור, אולי תיכנסו קצת, תתחזקו. נשמח. נזכיר כולנו. יכולים מגורים שם, יכולים לארח אותם, שלושה רוחות, פינסון מלא. וואו, זה שבעה משהו של פנסיון. בחינם, בלי שום כסף, בלי שום עוזר. מדהים, טוב, שאגת אריה. אל תגיע אותי, נראה לי אני מגיע. סמך הרב. השם יזכה את כולנו לבשורות, אהבות, אישיות, לנחמות כל טוב ולהתראות.